Happy Daylight Warriors. Zohar צו verse 33. קמו כולהו ואמרו, ודאי אנט הוא ומנה ראה ממנה. דהתמר בך משה קיבל תורה מסיני, ומתאמן ואלך כולהו תלמידים אינון דילך. מין יהושע עד סוף כל דרין, הדאו דאמר, ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, עד סוף כולהו. תלמיד בקי דילך מן הוא, החזנה דהתמר, הכל יהיה מונח עד שיבוא אליהו. Verse 34. אמר לון, ודאי אחי הוא, דאי הוא תלמיד חבר, דעלה איתמר בן אהרון הכהן, כגוונה דהתמר באהרון הוא, יהיה לך לפה, הכי נמה ברה, יהיה לי לפה, דאי אורייתא דבעל פה, בגין דהכי דהבנה בקדמתה, כבד פה וכבד לשון, והכי יוקים לי קודש בריחו, כבד פה באורייתא דבעל פה, וכבד לשון באורייתא שבכתב, דלה ימרון אילן דלה אשתמודעין לי, אחורה איהו, ואליהו הוא יהיה לי לפה, יתה לתקנה כל אילן ספקות ולפרקה לון. Verse 35. בהו זמנה זאת תורת העולה, בראתה דהבת מהדקה שפלה בגלותה, סליקת על כל דרגין דלילה, הדאו דכתיב, רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה. וסליקו דילה תהה לאבא דאיהו לימינה חסד, דבה רוצה להחכים ידרים, מתאמן חוכמה, כוח ממהי. Verse 36. אמר חד תנה, בוודאי בגין דה איתמר בך, מוליך לימין משה, בגין קלה דילך, דלה יהה לך שלימו אל הבא, דחד אנט תהה שלמה בא, איתמר בך פה אל פה, אדבר בו, ומראה ולה וחידות. במראה, כגוונה דחלה דהתפשטת מלבושה, ומתייחדת עם בעלה בקירוב בשר, ברמח איברים דילה, ולה כסיעת עבר חד מינה, והי איהו במראה רמח בחושבן. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.